שלום, אני אבא קריר, ואני עומד לעשות ג'אגלים עם שלושה תפוחים. תפוחי עץ רגילים, מן המקולת, ולאכול אחד מהם תוך כדי עלייתות. אני בודק את זה הכי כדאי לאכול. אוקיי. טעים. אסיסי, מלא ויטמינים. אני עושה גם כושר וגם ארוחה. אני אהיה בריא פעמיים. גם ארוחת בריאות, פירות זה בריא, וגם אני עושה עלייתותים עם הידיים וכושר גופני. נתקע לי בשיניים. שמתי לב שכל פעם אני הולך כזה ימינה, זה עוד לא מושלם. בדרך לקניות ראיתי משהו מדום, תפוח אדום, גדול ואדום, התחשק לי נורא, לקנות מיד את הכל. תפוח אדום גדול וזה הכל.